הרב, עם כל הכבוד, אי אפשר להיות דתי, ציוני. כל התקציבים של הישיבות זה בזכות הציונות. אני לא רואה מה הניגוד פה, מה הבעיה? הבנתי. למה אי אפשר להיות דתי, ציוני? אני דתי ואני גאה להיות ציוני גם. Thank you. אבל אני אסביר לך מה הבעיה שלך. המילה ציונות מקורה בשקר. בשביל למשוך יהודים לארץ ישראל לפי החזון של חוזה המדינה, היה צריך להשתמש במוטיבים דתיים בשביל למשוך אותם לארץ. וכיוון שבסידור התפילה אצל כל יהודי בעולם היה כתוב ותחזינה עינינו בשובך לציון, המילה שתמגנט את כולם לארץ, לתוכנית של חיסול היהדות, הייתה המילה ציונות. והסופר חיים עזז, שהוא אחד מהוגי הדעות של התנועה הציונית, אמר שציונות ויהדות זה שני דברים שונים, שני הפכים. וכך אמר חיים הזז, מהוגי הדעות של ההנהגה הציונית, במוסף הארץ, אלול תש"ג 1943. אין הציונות והיהדות דבר אחד, אלא שני דברים השונים זה מזה, בוודאי שני דברים הסותרים זה את זה. כשאדם אינו יכול להיות יהודי, הוא נעשה ציוני. הציונות מתחילה ממקום הריסת היהדות, ממקום שתש כוחו של העם. דבר אחד ברור, הציונות לא המשך, לא רפואה למכה, היא עקירה והריסה. אדרבה, היא מסיחה את דעתה מן העם, מתנגדת לו, הולכת נגד רצונו ורוחו, חותרת תחתיו ועוקרת אותו ופורשת ממנו לדרך אחרת, למטרה רחוקה ומסוימת. היא וקומץ אנשים בראשה גרעין של עם אחר. בבקשה לשים לב, לא חדש, לא מחודש, אלא אחר. מי שאינו סבור כך, או שטועה, או שהוא מרמה את עצמו. הציונות היא לא המשך של היהדות. היא לא קשורה לעבר בכלל. היא פשוט נקודת מוצא חדשה, לא קשורה לעם של 2000 שנה, היא פונה לכיוון אחר, ומטרתה, מה שאמרתי קודם, להקים מודל של אירופאי מערבי. נקודה. רגע. כשאומרים הלל ביום העצמאות, לא יודעים על מה אומרים. הרי הציונות רצתה להכחיד בכלל את האפשרות להתפלל, להכרית בכלל את ההלל, שלא יכירו את בורא עולם בכלל. ויושבים ציונים נאיבים ואומרים הלל לציונות על הכוונות הזדוניות שהיו לה. על זה אני אסביר לך מה היה. כשמצרים טבעו בים, כתוב שמלאכי השרת רצו לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אמר, מעשה ידיי טובעים בים ואתם רוצים לומר שירה? המצרים, השונאים, האויבים, שלקחו את ילדי העברים וטבעו אותם ביאור, שקעו את הבנים בתית, כשלא השלימו היהודים את תוכן הלבנים שהיו חייבים כל יום, ששחטו אותם, שהרגו אותם על המשבר, שדיכאו את העם הזה בשעבוד ובעינוי גוף. אותם מצרים שהקדוש ברוך הוא בחר להם מיתה בתביעה, מידה כנגד מידה, באים מלאכי השרת ורואים שסוף סוף הקדוש ברוך הוא משלם לרשעים האלה בדיוק כמו שהם עשו לבניו. באים המלאכים להגיד שירה. מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? מעשה ידיי, הרי המצרים גם כן מעשה ידיו, מעשה ידיי טובעים בים ואתם רוצים לומר שירה? לא מניח הקדוש ברוך הוא למלאכים לומר שירה כשהרשעים מתים. כשהבנים של הקדוש ברוך הוא טובעים
ואיבדו את זהותם הלאומית ואת המסורת שלהם בגלל הציונים, שהם רצו לעקור את הדת לחלוטין. ואתה רואה מה עשו לילדי העולים, לקחו אותם, חטפו אותם, בשביל שלא יגדלו פרימיטיביים כמו אבותם, שעשו כל תצדקה בשביל להכחיד את היהדות. כשבניי טובעים בים הכפירה, אתם עומדים ואומרים הלל? על מה אתם אומרים הלל? זאת אומרת, יש פה בלבול, יש פה בלבול, ולא באשמתכם, ואני גם לא מאשים אותך. אתה חונכת בחינוך כזה. ברור, תמשיך להיות גאה. למה לא? אני גאה. תגיד, מה קשור למדינת ישראל? מה קשור? טעות יש לך. היום אתה לא הולך למדינת ישראל בגלל שיש פיגועים. אתה אומר אם תהיה פה שואה, השואה היום בארץ ישראל. אתה אומר אם תהיה שואה בחוץ תלך לישראל, ישראל היום בשואה. ישראל לא יכולה להגן על עצמה, ישראל עם צבא לא עושה כלום. אתה סומך על ישראל עכשיו? ישראל מחפשת על מי לסמוך. אלא מה אתם כל כך נאיבים? מדינת ישראל, אתה צריך להבין, יש להבדיל בין מדינת ישראל לבין ארץ ישראל לבין עם ישראל. ארץ ישראל שלנו, עם ישראל דמנו. מדינת ישראל עם מדיניות לעקור את היהדות אין לה זכות קיום. מדינה שקמה נגד העם שלה אין לה זכות קיום. אתה שמעת בריטי מתכחש למסורת שלו? שמעת אמריקאי מתכחש למסורת שלו? ראית אינדיאני שמתכחש למסורת שלו? מקסיקנים שמיעוט באמריקה לא התכחשו למסורת שלהם, והיום באמריקה על אפם וחמתם של האמריקאים זו שפה מדוברת לגיטימית, כי הם לא ויתרו על זה. ויהודים בארץ ישראל ויתרו על יהדותם בגלל כמה ציונים רמאים שרצו להכחיד את העם. אתה שומע מה הוא אמר הרצל? אני רוצה לנצר, אני מאחל לכולם נצרות. הוא לא מעל את הבן שלו בכלל, הוא הדליק את עץ המולד כל ימי חייו. הוא לא יהודי. הוא היה יהודי מתבולל, אבל הוא רצה להשליט את דעתו הכוזבת על כל היהודים. לקח שלטון, פטרנליזם, לבוא ולקחת עם שלם ולעשות אותו כמו שהוא יבא להיות. באיזה הצדקה? משהו, הממשלה של היום, סליחה כבוד הרב. בבקשה. לא תבין אותי לא נכון, אני שומע את כל הקלטות שלך ואני מעריץ גדול שלך. ברוך השם. אני קצת מתרגש שמדברים נגד המדינה, תסלח לי. לא מדבר עוד פעם, יש לך טעות, אל תשים דברים בפי.